שלום משפחת סטמבלר היקרה, כאן סיוון רב מאיר, ולא סתם אני באולפן החדשות של הטלוויזיה בישראל. אתם הכותרת הראשית, באמת באמת. אני עכשיו שומעת רק מה עשיתם לסטודנטית אחת שהייתה בחילופי סטודנטים בוורשה במהלך סמסטר אחד. אם ככה אתם נוגעים בנשמה אחת, רק להכפיל ולהכפיל ולהבין את הממדים הגדולים של השליחות. אז תודה לך רב שלום בר, תודה לדינה הרבנית ותודה ליוסי, למאיר, לציבי, לחנה, לדבורה, ליונה, ליואל ולארי. חופשה נעימה בעזרת השם, למרות שאצל הרבי וגם אצל החסידים שלו אין דת שאתם בטח עובדים כל הזמן, ותחזרו בכוחות מחודשים למלאכת הקודש בעזרת השם. כל הכבוד לכם ותודה רבה, שאלה באמת יהיו הכותרות שלנו.